שכונת מאה שערים הוקמה בירושלים בשלהי המאה ה-19 מחוץ לחומות העיר העתיקה, וכיום היא משמרת את מראה העיירה היהודית שקפה על שמריה. עשרות ישיבות, בתי כנסת וכוללים המשתייכים לזרמים שונים ממוקמים בשכונה ושומרים על צביון חרדי קיצוני. במקום טלוויזיה ואינטרנט משמשים את התושבים פשקבלים ורמקולים. מודעות הקיר, הפשקבלים בלשון החרדים, הם אמצעי להעברת קשת רחבה של אינפורמציה ומסרים. מערכת הכריזה ברמקולים היא אמצעי תקשורת להפצת הודעות ופרסומות. אתה אמא שלך? כן. איזה ילדה יפה יש לך. ילדה של חברה שלי, התחתנה בת 15 שבוע שעבר באומן. בת 15 התחתנה, מסכנה. מתי תתני לה להתחתן? אולי גיל 20, ככה. והיא לומדת? מה היא עושה? כן, היא לומדת, בטח. איפה? בתיכון. 640. ומה היא רוצה להיות שהיא תהיה גדולה? ומה לעבוד? מה את רוצה להיות? מורה. ארבעה מצוות בפורים, משלוח מנות, מקרא מגילה, סעודת פורים ומתנות לאביונים. ילדים בתחפושת של אברכים מעשנים בחג הפורים. כששאלתי מבוגר אחראי למה מתירים לקטנים לעשן, תשובתו הייתה, בחג פורים אין אוסרים דבר. קריאה במגילת אסתר בבית הכנסת נעשית מתוך מגילת קלף. יש בתי כנסת בהם נוהגים מנהג אבות ובנים, לימוד יחדיו של בנים ואבות. נוהג הוא לתת בפורים מעות לאברכים ולעניים. חבורת אברכים בתחפושת אחידה רוקדים ועושים שמח ברחוב. שלא ראה שמחת פורים במאה שערים, לא ראה שמחה מימה. פורים פותחים שולחן לאורחים, הילדות רוקדות, המוזיקה מתנגנת והשמחה בעיצומה. במאה שערים מתנגדים לציונות, לחוקי המדינה ולשירות בצבא. ברחוב תולים במקום את המן בובה של חייל, להטריע. זה יהיה סופו של כל חרד שמתגייס. שכונת מאה שערים מתבדלת מסביבתה, שומרת בקיצוניות על ערכיה, ודבקה בקנאות באמונתה.